קורבן השלמים פותח במילים ואם זבח שלמים קורבנו. מטבע הלשון הזו ואם חורז את כל תורת הקורבנות, ובעצם הוא תמיד מציין אפשרות שנייה. אם נבדוק למשל את האפשרות להביא עולה, פותחת התורה ואומרת ואם מן הצאן קורבנו, ואם מן העוף קורבנו, כך גם בקורבן השלמים. תמיד המילה ואם פותחת את האפשרות השנייה. ובכך מזמינה אותנו התורה לחשוב שזבח השלמים איננו רק קורבן שעומד לעצמו, אלא הוא אפשרות שנייה לאדם שמחליט לעבוד את השם באמצעות קורבנותיו. איפה נמצאת האפשרות הראשונה? בפרק א', בדיני העולה. אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר תמים יקריבנו, ואם זבח שלמים קורבנו. כך בנויים הפרקים הראשונים של החומש, וזה מעורר את השאלה מדוע נמצאת המנחה בתווך בין פרק א' עולה לבין פרק ג' שלמים, אך בזה לא נעסוק עכשיו. מה פשר ההשוואה הזאת? מה פשר הדמיון הזה? מה פשר ההתייחסות שהתורה מזמינה אותנו לעשות בבואנו ללמוד את העולה אל מול השלמים? שני הקורבנות הללו שהם קורבנות נדבה, אותם מביא האדם עם רצונו בכך בנסיבות מסוימות, שונים זה מזה בתכלית השינוי, באשר לייעוד שלהם ולמקום אליו הם נועדו להגיע. העולה מיוחדת מכל תורת הקורבנות ומכל הקורבנות האחרים, בכך שכל בשרה עולה למזבח. אין עוד קורבן כזה בקורבנותינו שבתורה, שכולו עולה למזבח. בדרך כלל עולים למזבח האימורים, מעט איברים פנימיים. הבשר כולו או נאכל על ידי כהנים, או לפעמים נשרף מחוץ למחנה, אבל שקורבן שלם עולה למזבח, יש לנו רק בעולה. מאידך, קורבן השלמים מיוחד בכך שבשרו חוזר לבעלים. כמעט הייתי אומר שאין פה נתינה, שהרי באת עם הקורבן וקיבלת חזרה את בשרו לאכילה שלך. נכון, משתפים את הכהן בחלק מן הקורבן, אבל רוב הבשר חוזר לבעלים. אלה הם שני קורבנות כותביים, מנוגדים זה לזה בייעודם ובתכליתם. העולה נשרפת כולה על המזבח, והשלמים נאכלים כולם בידי הבעלים. ומה פשר הניגוד הזה? האדם שמביא עולה, מביא את זה, או החוויה של אדם שמביא עולה, היא חוויה של נתינה טוטלית. אדם שנותן משהו מתוך ביתו, בא איתו למזבח, בא איתו למקדש, בא איתו למשכן, וחוזר בידיים ריקות. עומד ליד המזבח ורואה את הדבר, את הקורבן שהביא, עולה באש המזבח, והוא מבין את המשמעות של הדבר. קורבן שלמים הוא אחר לגמרי. מביא אותו אדם שרוצה לסעוד סעודה לכבוד השם, אולי עם ידידיו ומכריו, שהרי אין הרבה זמן לאכול את בשר הקורבן, והחוויה הרוחנית של האדם שמביא את השלמים, שונה בתכלית השינוי מן החוויה הרוחנית של האדם שמביא את העולה. פותח המשכן את שעריו בפני שני סוגי בני אדם. אתה האדם שאולי מרגיש מרוחק מהשם, אולי מרגיש צורך לכפר על משהו, אולי מרגיש צורך לרענן את קשריך עם הקדוש ברוך הוא, מביא עולה, ועלייתה של אותה עולה באש המזבח, בעזרתה או בעזרת העולה הזאת אתה חווה מחדש נתינה והתקרבות לקדוש ברוך הוא. לא צריך בשביל זה אנשים מן הצד, אין צורך בקהל, אתה מול בוראך בנתינה גמורה, שאולי מייצגת את חייך, אותם אתה רוצה לתת לשם יתברך. השלמים צריך קהל, אדם לא יביא קורבן שלמים, שנאכל אחר כך, אם אין לו מי שיאכל, אם אין סעודה, שמצפה לאכילתו של הקורבן. לכן אגב אין עוף בשלמים, כי באמת עוף לא יכול למלא את הייעוד הזה. ובפני שני בני האדם, האדם שרוצה לציין אירוע בדרך כלל משמח, אדם שהוא בדאגה, אדם שליבו כואב, לא יקריב שלמים.
הוא לא פנוי לסעודות שכאלה. הוא יקריב עולה. אדם ששמח, שמודה, שרוצה לשתף את ידידיו, מכריו וחבריו, יביא שלמים, יקבל ויוכלם בקדושה. ובפני שני בני האדם האלה פותח המשכן את שעריו, מזמין את האדם לחוות את חוויותיו הרוחניות בחצרות בית השם.